המשך אימוני כוח, סט חמישי, חזה תחתון. שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, 10. אוקיי. סיימנו חזה תחתון. אוקיי. בסרטון שהיה לנו עשינו חזה רגיל. עכשיו עלינו, הורדנו נעליים, חזה תחתון, עלינו על המיטה, חשוב שהגוף יהיה למעלה. ועכשיו אנחנו עוברים ליד אחורית. אוקיי, יד אחורית, על הספה, על הכיסא. אוקיי. דרגות קושי נמוך, רגליים, לא פה, 90 מעלות ויורדים. 1, 2, 3, 4, אם תוסיק למטה, כיוון המספר, 6, 7, 8, 9, 10. נכין דקה. דרגת קושי לאלה שיש להם סבולת שריר ויותר מאומנים, עם כיסא. שמים את הרגליים מעל הכיסא, בצורה כזו, ו-90 מעלות בטוסיק, ויורדים. 1, 2, 3, 4, כמה שיותר הגוף צמוד לספה. 5, 6, 7, 8, 9, 10. נכין דקה, צריך לקרב את זה קצת. מצוין, דקה, 2 דקות. סט שלישי, יד אחורית. מוציאים אוויר, עכשיו 5, 6, 7, 8, 9, 10, נכין דקה, נכנסים לשלישי, שתינו מים, נכנסים לסט שלישי, יד אחורית, רגליים על הכיסא, גוף כמה שיותר צמוד לספה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. נכין דקה. אם אני לא טועה, אנחנו בסט רביעי עכשיו. הכל טוב. סט אחד. סט אחרון, יד אחורית, 5 סטים. חמש, 6, 7, 8, 9, 10. סיימנו יד אחורית, עוברים לרגליים. תרגיל רגליים, אני אראה לכם על הקיר, זה נקרא כיסא רומי. מה שחשוב, אוקיי, שהרגליים לא יהיו פה, אוקיי, אנחנו נעשה את זה בלי נעליים, אלא 90 מעלות. 90 מעלות, בצורה כזאת, בערך 90 מעלות בין השוק לירך. עכשיו אני אראה לכם איך עושים את זה. כיסא רומי, שומרים על הקיר, וטוב לכל המשפחה,
שנים על הקיר, בלי נעליים, יורדים, מסתכלים על שעון, וכל אחד כמה שהוא יכול. מאוד מאוד קשה. התרגיל הדקיסי רומי עובד על הרגליים בצורה איזומטרית, רגל אחורית אמסטרינג, 4 ראשי, ישבן, הכל עובד, בטן, להכניס פנימה, גוף ישר, מסתכלים על השעון. 30 שניות זה מצוין, מי שיכול דקה זה מצוין, אוקיי? מסתכל על השעון שלי. ככל שנעשה את זה יותר, ככה פחות יכאב. עוד 30 שניות בשבילי. מי שקשה לו שיקום. תכף אני אראה לכם איך לוקחים את 4 ראשי. איך מותחים את 4 ראשי בצורה כזאת, קם לכם מאוד. מצד שני. יפה מאוד. אני ממשיך לעשות עוד 4 סטים. אז שיהיה לכם בהצלחה. ונקום מהספה. ביי ביי.